האמת שהבן זוג שלי עשה הרחלה כילד, אני מאוד מאוד, וגם עד היום, ואני מאוד מקווה שתגני מלי תקבל של עשה הרחלה, פשוט כדי להיות מקובלת חברתית. רק 40 דקות מהסטודיו הזה בתל אביב נמצא הבית השני של עדי. בשנתיים האחרונות היא מחלקת את זמנה בין תל אביב לבין השדות והכרמים הפסטורליים ברמת רזיאל בהרי יהודה. כאן נמצא היקב של יינות קסטל, ששייך למשפחתו של בן זוגה איתן בן זקן, בן 39, שאחראי על תפעול הבייבי המשפחתי. עדי גרה פה? התחלה כלומר? בטח שהיא גרה פה, יש לה את הבית שלנו, בצד השני שלנו שם. עושים חצי-חצי בחיים שלנו, פחות או יותר. חצי בתל אביב וחצי במושב. איך עדי מסתדרת כאן לגור עם כל כך הרבה יין בתקופת הריון, בלי יכולת לשתות או שהיא גונבת? אז שהכרנו, אז יצא לנו לשתות קצת יותר יין. היום אנחנו ממש שומרים אחד על השני, והיא שהיא שותה פחות, אני שותה הרבה יותר. אני חושב שהיא דואגת לעצמה, לא? אני חושב שגם נשים, כשהן נכנסות לרעיון, יש להן כל מיני דברים שבאופן טבעי, כאילו, פתאום לא בא להן. כך שסיגריות מפריע לך, אלכוהול פתאום לא מעניין אותך, מאכלים מסוימים בא לך, ואחרים אתה לא יכול להסתכל עליהם בכלל. משפחת בן זקן עובדת כולה ביקב, כולם כאן נושמים את היין עוד משלב הענבים וחיים מבציר לבציר. קסטל הוא חלוץ עקבי הבוטיק ונחשב לאחד המובילים בארץ שמייצר 100,000 בקבוקים בשנה, ולא סתם יין, אלא כזה שמצליח להוביל ולזכות בתחרויות חשובות בעולם. היום בדיוק מבקרים כאן עיתונאי יין נחשבים בינלאומיים. את הכל בנה במוידיו אביו של איתן אלי, שעומד להיות סבא בקרוב. איתן הולך להיות אבא, אתה סבא. הגיע הזמן. כן? הגיע הזמן, אנחנו מאוד שמחים. באיחור קצת. כן, אבל יש זמן לכל דבר. אתה מרשה לו לשתות יין? בטח. כן? גם בהיריון? כן, כוס ליום, זה לא עשה רע לאף אחד, אבל היא לא שואלת אותי. היא שותה לבד. אני לא יודע. כן, אני מתרגש. אתה מתרגש גם, אני מבינה. אני מתרגש מההתרגשות שלו. למשפחה המגובשת הזאת, שקצת מזכירה פמיליה מהסוג שפוגשים בין טוסקנה לפרובנס, עומדת להיכנס עדי, ותהיו בטוחים שעם החגיגות יפתחו פה כמה בקבוקי יין מהאוסף הפרטי המדהים, שקשה להציב עליו תו מחיר. המון שנים חיכיתי לרגע שאני אהפוך להיות אבא, ופתאום רגע לפני שאני הופך להיות אבא, אז אני מגלה שזה לא רק עניין שלי, זה גם עניין שהפך להיות לא רק שלי. אז כן, אבל אני הולך להיות אבא, ובטוח שנפתח דברים מאוד מאוד מעניינים, גם מהארץ וגם מהעולם. פרח האביב.